שלום, שוב אנחנו בפארק, חצי עיגול. אנחנו הולכים לחנות ויש פה דברים מטורפים, אתם לא תאמינו. והנה חברה שלי הולכת הביתה, אני מתגעגע אליה. קודם אבל הולכים לחנות לקנות ברד וחמישי, בוא נרוץ. אנחנו איתנו, זה החנות, היא נראית מבחוץ כזה, וטובה, על איש ברד. שלום. אפשר לקנות שני ברד גדולים? מזומן. כן. אני עם חמצוץ. היא רק ענבים ואני רק ענבים על חמצוץ אחד. יש לנו כאן 12, אז אפשר 2 שקלים? תודה. 2 ברד, ענבים ואחד עם חמצוץ. לא, אני לא אוהבת. תודה. היי נועה. שלום. וכאן, אתם רואים? זו חנות מטורפת עם טריליון דברים בפנים. אף אחד לא הספיק לראות. אתם רואים? זה טריליון, אי אפשר כבר לבחור. זה יותר מדי, גם יש כאן שקוואצ'ים, כל הדברים שתרצו. אנחנו מחכים לברד, ומספרים לכם שבת שלום, תעשו סאבסקרייב ולייק לערוץ. ותעקבו אחרינו, וכל שנייה שזה יצפצף, תראו איזה סרטון אנחנו שולחים. הוא תכף מביא. את רוצה מספר? מה את רוצה? רק ענבים. גם אני רק ענבים, כן. קנה בוסיות. תודה. תודה. הנה, ראיתם, גם זו חנות נחמדה. לא רק זה, גם חנות. תודה שצפיתם, ביי. תעשו לייק וסאבסקרייב.